מה אתם יודעים על חדשנות חינוכית? האם אתם מכירים מושגים כמו חדשנות משבשת, כמו מודל של כיתה הפוכה? האם אתם יודעים מה זה מעבר מפירמידה לרשת? אני מזמין אתכם להכיר את המושגים האלה ועוד במיני קורס שיועבר בחדר מורים. אנחנו נלמד ביחד איך להעלות סרטונים ליוטיוב, איך לבנות מבחן שבודק את עצמו, איך לבנות אתר אינטרנט ואיך ליישם את המודל של כיתה הפוכה. אני מזמין אתכם להצטרף, ניפגש.